שלום רב לכל הצופים היקרים ולכל המאזינים של הארגון העולמי שומרי ברית קודש. השתבח שמו לעד, הארגון הקדוש מגיע לאלפים ורבבות בארץ בעולם כולו, ואני כל יום מדבר עם כמה אנשים שמספרים לי שברוך השם זוכים לשמור על ברית הקודש. אנשים שהיו פוגמים כל יום בפגם הברית, פעם, פעמיים, שלוש ביום, עם גויות, עם ביות אסורות, רחמנא ליצלן. כשהם התוודעו לארגון שומרי ברית קודש וקיבלו דבר תורה יומי, חיזוק יומי, הן בוואטסאפ, הן ביוטיוב, הן בפייסבוק, השתבח שמו לעד, הם הצליחו לשמור על ברית הקודש. חלקם התחתנו והקימו בתים ברוך השם בישראל, חלקם שומרים על ברית הקודש וממש מקבלים רפואה לנפש שלהם. עכשיו אנחנו בעזרת השם מוציאים הודעה מאוד חשובה לכל מי שמאזין לנו, לכל מי שצפה בנו. אנחנו רוצים בעזרת השם יתברך לפתוח קבוצה רשמית, קבוצה רשמית של הארגון העולמי שומרי ברית קודש, שהיא קבוצה שקטה, בלי שכל אחד ירשום מה שהוא רוצה, בלי להפריע לאנשים. בקבוצה הזאת של הארגון שומרי ברית קודש, בעזרת השם יתברך, תקבלו חיזוק יומי, הן בוויס, הן בדבר תורה של וידאו, והן בדברי תורה, שאנשים בעזרת השם יקראו ויתחזקו מזה, ויצליחו לשמור על ברית הקודש. כי מה מחזק את האדם לשמור על ברית הקודש, כמו שאמרנו בהרצאות ובהרצאה האחרונה? הידיעה. כל פעם שאדם מקבל ידיעה חדשה של אמת בשמירת הברית, זה מציל אותו, זה מחזק אותו וגורם לו לשמור על ברית הקודש. אז בבקשה, כל מי שירצה להתחזק ולהתכנס לקבוצות של הארגון שומרי ברית קודש, ייכנס למספר הטלפון 053-951-6162 וישלח את ההודעה ואת המילה ברית. כל מי שירשום את המילה ברית לטלפון 053-951-6162, הוא ייכנס לקבוצה של שומרי ברית קודש השקטה, שבעזרת השם זה יהיה הקבוצה הרשמית של הארגון שומרי ברית קודש. כל שאר הקבוצות אנחנו לא יודעים של מי הם, מי מטפל בהם, מי אחראי עליהם. זה הקבוצה הרשמית מהיום של הארגון שומרי ברית קודש. וכל מי שירצה בעזרת השם לפתוח קבוצה כזאת, ישלח לנו הודעה. אנחנו רוצים למלות קבוצה של 250 איש, כדי שבעזרת השם יוכל לקבל סרטונים ודברי חיזוק. וזה בעזרת השם הדבר שיגרום לנו לשמור על ברית הקודש בדור האחרון. כי בדור האחרון קשה מאוד לשמור על ברית הקודש. וצריך הדרכה יומיומית וחיזוק יומיומי. ודברי חיזוק, כמו שהגמרא אומרת, דברי תורה צריכים חיזוק. כל שכן בשמירת ברית קודש, זה הדבר הכי חשוב בעולם. כי אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. יהי רצון שבעזרת השם נזכה להגדיל תורה ולהדירה, לקדש שם שמיים ברבים, לחזק את כל עם ישראל בשמירת ברית קודש, שכל גאולת עם ישראל תלויה בשמירת הברית. אמן ואמן.